בוקר אחד, שהים עלה והרוח שרקה, התקבלה הודעה נוראה שאיש החדרשה רוצה להביא לסיומה של תקופה. ואלפי אנשים, שבשבילם זו אהבה, נפלו פניהם ויצאו למלחמה, כי לייבש את הים הוא רצה. נשמע לכם כמו סוג של אגדה? תשאלו את הגולשים שבשבילם המאבק נגד פרויקט הקמת המרינה בבת גלים באמת היה מלחמה. יש הרבה אנשים במדינה הזאת שאם היו לוקחים להם את המקום הזה, אז החיים שלהם היו נגמרים באותו רגע והם היו צריכים לחפש את הדברים האלה במקומות אחרים בעולם. התאחדנו כמה חבר'ה שגולשים פה עם החברה להגנת הטבע וצלול וכל הארגונים הירוקים שעזרו לנו. המאבק הזה התנהל כמו פרויקט הנדסי ברמות הכי גבוהות שיש היום בתעשייה. זה לא, שום פעם לא היה מקרה. הציבור הוא זה שבעצם ניצח. העירייה ואנחנו קיבלנו פה צ'אנס שני לעשות מזה מקום ראוי, בלי לייבש את זה ובלי לבנות פה מגדלים. זה ניצחון גדול, אנחנו די באופוריה מאז. בת גלים הינה משאב יקר ונדיר, בייחוד לקהל הגולשים. תנאים מיוחדים מאוד, גם מבחינה תת-ימית, חי וצומח, וגם מבחינה של גלישה. מי שטעם מהמקום הזה פעם או פעמיים כבר יודע שבעצם זה המקום וזה כמו המקה של הגלישה בארץ. דגל ניצחון המאבק מתנוסס כעת מעל חוף בת גלים. אם זה לא הוכחה מספקת עבורכם, יש המניפים את מצנחי הקייטסרפינג. כמעט קל כמו להניף דגל. קייטסרפינג או גלישת עפיפונים כמו שקוראים לזה בעברית, זה ספורט אתגרי שהתחיל בשנים האחרונות ותופס תאוצה בצורה אדירה ומדהימה. ובספורט הזה, ברגע שעברת סף שהוא מאוד קשה, אז כל ההתקדמות היא הרבה יותר קלה. כל אחד יכול לעסוק בזה, הלימוד הוא נורא מהיר, הכניסה לספורט הזה היא דרך קורסים מסודרים, שמלמדים את התיאוריה באיך להעיף את העפיפון בעצם, וכל הנושא של הבטיחות שהוא מאוד חשוב, עד למצב של גלישה. בנות, זה לא דורש כוח פיזי גדול מאוד. ציוד של גלישה בסיסי זה אומר גלשן, מצנח וטרפז. כשגלשנים נעים היום בין 1,000 ש"ח לגלשנים משומשים ועד ל-4,000 שקל לגלשנים חדשים. מצנחים גם, השוק המשומש נע היום בין 2,000 שקלים, אפילו פחות, ועד למצנחים היום חדשים שעולים קרוב ל-7,000 שקל. טרפזים, שזה בעצם הריתמה שדרכה מחובר הגולש למצנח. כן, זה מחבר אותך למצנח. עם החוטים. זה מתחבר פה, זה למצנח, חוטים, וככה אתה נוהג אותו. אתה קבוע. זה המאבטח. עולים בסביבות ה-400 עד 700 שקל, משהו כזה. וזהו, מעבר לזה ציוד נלווה לחורף, כמו שרואים פה, זה חליפות, קסדות. עכשיו תסלחו לי, אני חייב לרוץ למים. יאללה. הדרך ארוכה, קורה שנופלים, קצת קשה, אבל שהרוח במפרשים והאדרנלין בעורקים, שום בעיה לא תעמוד בדרכם של הגולשים.